הלו? אמא? גיטי, איך היה לך? ממש טוב. יופי, ברוך השם. ממש. הוא כל כך נחמד ומצחיק, והוא ממש חברמן כזה. איפה את? פה ליד המלון. אז למה את לא באה? אני באה, פשוט הייתי חייבת לשתף אותך, אמא, היה לי כל כך טוב. מת. איזה יופי. זה כל כך לא מובן מאליו בפגישה הראשונה. בכלל לא היה כמו שציפיתי. הייתי בטוחה שכל ערב רק נשאר עם פרצוף רציני בבית מלון הזה, ואני לא אצליח להוציא מילה מהפה. זה היה בדיוק הפוך. לא ישבתם במלון? בקושי, אולי איזה שתי דקות. רוב הזמן היינו באוטו שלו. באוטו שלו? לא איזה לימוזינה, אבל... אוטו נחמד. הוא קנה אותו בשוטף עם עוד חבר מהישיבה שלו, והם עושים עליו תורנויות. אתה שומע מה היא מספרת? נו, אני שומע. שהבחור הזה שהיא פגשה? יש לו אוטו שהוא קנה אותו בשוטף עם עוד כמה חברים מהישיבה, ורוב הפגישה היא ישבה איתו באוטו הזה, ולא במלון. אוטו זה דבר יקר. מאיפה יש לי אישי ובוחר כסף לקנות אוטו? אבא? אני שומע כל מילה. לא יודעת, לא שאלתי, אבל אני לא מבינה למה אתם עושים מזה כזה עניין. בסך הכל אוטו, ואולי זה דווקא מעיד על משהו חיובי. חיובי מאוד, בוודאי. טוב, תגמרי את השיחה עם אמא, אני צריך דחוף את הטלפון. אבא, חכה רגע. שום דבר. אני מתקשר הרגע לקניגסברג. חוצפה יש לו להציע לבת שלי שבאבניק עם אוטו. מה? הוא לא שבאבניק, אבא. גיטי. אמא, בבקשה תגידי שלא יתקשר אליו. אמא, בבקשה תגידי לו שלא יתקשר, טוב? גיטי שלי, זו פגישה ראשונה שלך, והלב שלך כנראה מאוד התרגש. אבל הוא לא בשבילך, הבחור הזה. תשמחי עלינו. אבל היה לי כוח טוב. גידי, את הרי יודעת שאנחנו שומרים עלייך פה כדי שלא תעשי דברים שאחר כך כולנו נתחרט עליהם, נכון?